אליפות אירופה לחובבים, מיני יורו. נבחרות, ואתם רואים את הנבחרת שלנו, נבחרת ישראל. מונטנגרו 2014, נבחרת שהורכבה משחקני מדינת הכדורגל. ענף חובבי הכדורגל הגדול ביותר בארץ. חבר'ה מצטלמים רגע לפני המשחק מול מולדובה, ואלה השחקנים היריבים של נבחרת מולדובה, ואני רוצה לומר, בזמן שאנחנו רואים את הנבחרת המולדבית, שלום וערב טוב לך גל קרפל, שאתה מצטרף אלינו עכשיו ככה למשחקים האלה. ערב טוב, ערב מצוין, כמובן, דרמטי במיוחד. נבחרת ישראל פותחת את הטורניר, ואנחנו רוצים השנה להתקדם אפילו קצת יותר מהשנה שעברה, אבל אנחנו לא חזירים. זאת אומרת, בפעם שעברה זה נגמר בשמינית הגמר, הפעם עוד פעם שמינית יהיה בסדר גמור אפילו, אולי אפילו יותר, אתה יודע, לפעמים קוראים ניסים, ומונטנגרו זה נראה לי סביבה לא רעה. כן, אבל התחלנו קצת לא כל כך טוב, כשאתה יודע, אנחנו מצפים, אתה יודע, שהנבחרות שמולנו יסיימו בטקו, אתה יודע, שכל אחד יקבל את הנקודה שלה, בינתיים נבחרת מונטנגרו עשתה את הניצחון שלה, ואנחנו צריכים לרדוף אחריה, להידבק אליה עכשיו. כן, תראה, מאז שאבי לוזון לא יושב ראש ההתאחדות, אז המהלכים שלנו בעניינים האלה קצת פחות חזקים. הוא יושב ראש אבל מדינת הכדורגל, לא? ממשלת הכדורגל, יש שזה לא... הוא יושב ראש, נכון. ראש ממשלת הכדורגל, זה היה בדיוק. אז ראש הממשלה לא נמצא פה הפעם. גם עופר עיני לדעתי לא הגיע למשחק הנבחרת הזה, שזה סוג של ביזיון, אבל לא נורא נסלח לו על העניין הזה. כמובן שאני צוחק, אבל תראה, הנבחרת שלנו לא רעה. ראינו אותה באמת בפעם שעברה עושה דברים יפים, חלק מהשחקנים גם היו אז. אני חושב שיש על מה לדבר. הנה ויקו, כן, ויקו חדד. ורק נאמר ששני המאמנים, זה ויקו חדד וגם עוזרו אריה אלתר. ויקו חדד זכה באליפות בכדורגל באולמות בעונה שעברה, יחד עם מסה בן גוריון באר שבע, כשניצחו את ראשון לציון בפנדלים. יש כאן עוד כמה שחקנים ששיחקו כדורגל באולמות פוטסל, ועל זה גם אנחנו עוד נרחיב בהמשך, אבל נבחרת, הוא מעמיד פה נבחרת. כן, בהחלט, תראה, כמובן שהכל טוב על הנייר, אבל אנחנו צריכים לראות איך זה קורה על המגרש. אבל האמת, יש תחושה טובה של נבחרת מלוכדת, של נבחרת חזקה, מאמן ועוזר מאמן, בעלי שיעור קומה, ללא ספק. יהיה מעניין לראות עד כמה רחוק הם יגיעו. מצד אחד, אין לך, אתה יודע, פעם שעברה היה לך את שומי, שהאנרגיות והכריזמה שלו, הוא יכול לנצח את מנצ'סטר יונייטד 3-0, אז הוא גם יכול לעשות דברים מופלאים בליגת האלופות. ויקו חדד עשה דברים גדולים, אבל חייבים להודות שזה היה די מזמן. אבל זה התחום שלו, פוטסל, זאת אומרת 5 על 6, 6 על 6. בדיוק, זה מה שאני רוצה להגיד. אז לעומת יצחק שוב שככה בא מליגת האלופות והדברים הגדולים, ויקו ואלתר מכירים טוב את המשטח הקטן. אתה יודע, אני חושב שדווקא עכשיו הנבחרת צנועה יותר, מאוד מגובשת, שנה שלישית כבר. אני חושב שיש לנבחרת שלנו סיכוי להראות דברים יפים, למרות שראינו את מונטנגרו ואת סקוטלנד, זה לא נבחרות שלא צחוק, כן? כן, בואו נעבור קצת על החבר'ה שלנו, ככה נכיר לצופים בבית מי שחקני הנבחרת שלהם, בכל זאת צריכים לדעת. אנחנו נתחיל עם עופר יקשין כמובן השוער, יש לנו שני שוערים, גם אור בן חור. עופר יקשין בן 27 מחיפה, זו הופעה השנייה שלו במיני יורו, מנהל פרסום ביד 2, בכל זאת, כדורגל חובבים, אתה יודע. מה אתה הולך לספר לנו על העבר שלו, גל? של יקשין? כן. כן, תראה, זה פעם שנייה שהוא כבר במיני יורו, ואנחנו מדברים על שחקן שגדל בדור הזהב של מכבי חיפה. כן, זאת אומרת, אתה יודע, שאתה אומר תומר חמד, ליאור רפאלוב, עדן בן בסט, מאור בוזגלו, בירם קיאל, תגיד גם עופר יקשין, כי הוא לא פחות מכובד מהם, לא פחות גדול מהם. גם בגיל שלהם, 27. בתחום קצת אחר, ענף טיפה אחר אפילו אפשר לומר, אבל אחלה שוער. גם הוא שחקן נבחרת. כן, כן, כן. אבל לעומת אופיר מרציאנו, מדובר פה בבן אדם עם הרבה ניסיון, זה לא פעם ראשונה שהוא עומד בשער, אז אני מאמין שהוא יעשה הרבה דברים יפים. לעומת החבורה הזאת הוא דווקא בוגר, יודע מה הוא עושה, איש רציני, יש לו ניסיון. השוער השני שלנו הוא חייל, הוא אור בן חור, כמובן הופעה הראשונה שלו במיני יורו, שיחק בנוער ובבוגרים של מכבי בת ים לפני הגיוס, במדינת הכדורגל שממנה הוא הגיע למעמד הזה, הוא שיחק בקבוצת זנית, אחת הקבוצות החזקות במדינת הכדורגל, צריך לומר. גם יש לנו את יוסף אדרה בהגנה, בן 23 מקלנסווה, הופעה השנייה שלו במיני יורו, בכדורגל 11 על 11, משחק במ"ס נתניה בליגה ג'. מי שעובר את ליגה ג' בשלום יכול לעבור כל דבר גם במונטנגרו. יש לנו גם את שרון עדני, שאתה טוען שאולי יש פה איזשהו קשר לחנן עדני כי הוא משחק במרמורק. כן, אני לא טענתי את הדבר הזה בשידור ולא סתם, כי יכול להיות שזאת אמירה לא לעניין.
כן, בן 26 שהוא הקפטן של הנבחרת. אגב, ניסיתי לבדוק, ולפי המקורות שלי אין קשר. אגב, הוא הספיק לשתף פעולה במגרש גם עם אייל גולן וגם עם אלעד גבאי ממכבי חיפה. כמובן במרמורק כולם שיתפו פעולה עם אייל גולן באיזשהו שלב. אלון יעקבי, גם הוא חייל משוחרר מקדימה, משחק בפרויקט של סימו, זוכת אליפות הארצית של מדינת הכדורגל. הגמר היה ביום חמישי האחרון, הוא שיחק בנוער של טוברוק. יחד איתו ליאור נידרמן מופיע בלם, הופעה ראשונה במיני יורו, מהנדס מכונות בן 28 מזיכרון יעקב, שחקן קבוצת בפנה במדינת הכדורגל, שיחק בנוער של מכבי נתניה ובבוגרים של הפועל הרצליה בליגה הארצית. יש גם את לי גולדנברג, ששידרנו אותו בשנה שעברה בכדורגל באולמות, עובד בפיננסים ב-31, שחקן ינשופי אסד תל אביב, הקבוצה שלא הפסידה בכל העונה הסדירה, ונבחרת ישראל בכדורגל באולמות בפוטסל. משחק בקבוצת פריים טיים במדינת הכדורגל, כן, מאוד מאוד מוכשר. בוא נסגור ככה עם רועי אמסלם, בן 29 מאשדוד, אורן מוסאי יהלומן בבורסה ליהלומים, בן 28 גם הוא. עומר שיפמן, חייל, הופעה שלישית במיני יורו, בכל זאת, שחקן צעיר ושחקן מבטיח, ויש לו גם, אתה יודע, למרות שהוא חייל וצעיר, יש לו את הניסיון. אביחי חשייב, בן 24, מאבטח, הוא סטודנט לכלכלה מירושלים, גם הוא עם הנבחרת הזו נסע. רומן פודולסקי, החלוץ האגדי, בן 32, עם הופעה ראשונה במיני יורו, שחקן קבוצת זנית. שיחק בנוער של מכבי חדרה בתור קשר אחורי. כן, והאם יש קשר ללוקאס פודולסקי? כאילו, עם הדני, שאלת על הדני את השאלה הזאת, למה אתה לא שואל על פודולסקי את אותה שאלה? אולי בטכניקה אנחנו נראה יותר בהמשך. אלכס טוניש, המבוגר שבחבורה, בן 33, חלוץ גם הוא מקבוצת זנית. יש הרבה מאוד שחקנים בקבוצת זנית שהקריירה שלו אגב נקטעה בעקבות גיוס לצה"ל. לפחות מנהל חדות תאורה, זה לא פחות טוב מלהיות כדורגלן. כן, בהחלט. אורי ברנדמן סוגר את הרשימה הזו בסגל הישראלי, החלוץ בן ה-26 מזיכרון יעקב, והופעה שלישית שלו במיני יורו. כבר כבש נגד מונטנגרו. נכון. שזה לקראת המשחק הבא של הנבחרת, סטטיסטיקה מאוד חשובה כמובן. אז הכרנו ככה את השחקנים של נבחרת ישראל ככה בקצרה, אנחנו גם נכיר אותם ונראה אותם על המגרש עצמו, ורק נאמר שמי שפותח בהרכב של נבחרת ישראל, זה כמובן בשער יקשין, בהגנה הדרה, עדני, ניידרמן, מוסאי וברנדמן. זה השחקנים שפותחים בהרכב של נבחרת ישראל, והנה אנחנו יוצאים לדרך. נבחרת ישראל מול מולדובה, משחק שפותח את טורניר המיני יורו 2014 עבור נבחרת ישראל. זו השנה השלישית, כפי שאמרנו, שהנבחרת שלנו משחקת במפעל הזה. במולדובה 2012 תחת ג'ימי טורק, הנבחרת סיימה בשלב הבתים. בשנה שעברה ביוון, יצחק שהוא מוביל את נבחרת לראשונה בשלב שמינית הגמר, שם הפסדנו לצ'כיה החזקה 3-1. צ'כיה הפסידה ברבע הגמר. יצחק שום כמובן. כן, צ'כיה הפסידה ברבע הגמר לגרמניה, שהפסידה בחצי הגמר לרומניה, שזכתה בגביע. בקיצור, עכשיו ישראל רוצה להגיע גבוה יותר, וזה מה שאנחנו מאחלים ומקווים. אנחנו נהיה איתה כמובן בשידורים ישירים לכל אורך המשחקים שלה. נקווה מאוד לניצחון היום. בינתיים אנחנו רואים את הנבחרת המולדבית שמנסה לתקוף את השער עם שתי בעיטות. שלנו עומדת יפה בהגנה. אנחנו ראינו בהתקפה הראשונה משהו שממש נראה כמו שמירה אישית. כבר ראינו בהתקפה הראשונה איזה שבהבדלים בין ההגנות. הנבחרת הישראלית רצה, לפחות מהשחקנים של תחילת ההתקפה, כל אחד רץ אחרי השחקן שלו. בנבחרת מולדובה ככה מחליפים, שומרים שטח יותר, ישראל שומרים אישית יותר, אבל זה ממש רושם ראשוני. בכל מקרה, כמובן שהמולדבים, יש לומר, התחילו את המשחק בשליטה בכדור, אבל אנחנו רואים את הקפטן עדני פצוע, נפגע קצת בפניו, עכשיו הוא יקבל את הטיפול. אגב, הניסיון לאיים מרחוק של הנבחרת המולדבית היה של סטפן קרקולן. אתם רואים את הצלם? יש מחלקת תיעוד נבחרת ישראל, מחלקת דוברות יפה מאוד. גם אנחנו קיבלנו את כל הפרטים, כל מה שצריך, כל מה שביקשנו. כן, אני חושב שהפציעה היא על ידי שחקן ישראלי. עדני מתאושש. כמובן לא בכוונה. כן, עדני מתאושש והכל בסדר. אם אני לא טועה, זה היה מוסאי שבטעות פגש את ראשו של עדני, אבל הכל בסדר, לא פציעה רצינית, והמולדבים חוזרים. כן, אבל המסירה הזו לא הייתה טובה, ועכשיו ישראל יוצאת קדימה עם ההתקפה של נידרמן. הכדור הזה מטל שם ברחבה, אבל לא מגיע השחקן הישראלי, עדני.
המולדבים מניעים אל הכדור. מצד אל צד, הנה כדור ארוך עכשיו לעבר הרחבה, יש שם נגיעת יד, והמהלך הזה נעצר. טוב, הנבחרת שמרה גבוה במקרה הזה. בהחלט לא כדאי לחכות אחורה בהתקפות. אנחנו רואים את מולדובה שומרת ממש בשמירת לחץ על הבלמים. המולדבים, תראה, הם באו מאוד נחושים במשחק הזה. הנה ניסיון הבעיטה הראשון. כן. כן, מולדובה באה טיפה יותר נלהבת למשחק, לוחצת, שני שחקנים מאחור, אז השחקן השלישי גם בא לעזור. אבל הנבחרת שלנו חייבת לבסס לעצמה את השליטה בכדור בצורה קצת יותר רצינית, כי מאוד, במשחק הזה מאוד מאוד חשוב לא רק להעביר את הכדור קדימה, חשוב לשלוט בכדור ולא לאבד את הכדור. כמו שקורה עכשיו? כן, הנה, אבל ההרחקה הזאת בהחלט במקומה. כן, ומי שאיבד את הכדור הזה היה יוסף אדרה. כפי שאמרנו, הופעה שנייה במיני יורו. במקצועו סטודנט לשנה ב' כהנדסאי בניין. אדרה הוא אחד מהשחקנים הבולטים במערך של ויקו חדד, שחקן הגנתי. ראינו אותו גם עולה קצת למעלה, עכשיו מולדובה מניע את הכדור, אבל שוב כדור לא טוב שלה קדימה. משחק קצת מפוזר בינתיים. ישראל חוטפת את הכדור, עכשיו אנחנו רואים מסירת עומק טובה, אבל יציאה טובה גם של השוער המולדבי. כן, איבנוב. כן, לא, ברנדמן כמעט הגיע לכדור שם, אבל נעדף על ידי השוער. לצערי, עדיין אנחנו לא רואים בעיטות, לא רואים סכנה. נבחרת ישראל מתחילה את הטורניר, אתה יודע, אם אני משווה את זה לטורניר הקודם שלנו, אז הייתה פתיחה יותר סוערת, אבל בסדר, לאט לאט, עדיין 0-0. נבחרת חייבת לשחק טיפה יותר מסודר. הנה שיפמן עכשיו ביקש את הכדור, אבל הכדור הזה ניבט לעבר השער, והוא לא צריך להגיע אליו. פעולה יפה, ברנדמן ושיפמן מחליפים פעמיים מסירות כפולות ביניהן. אבל הייתי רוצה לראות קצת יותר קבוצתיות בנבחרת. יש תחושה שקצת מעבירים את הכדור קדימה מהר מדי. הנה נגיד בהזדמנות הזאת, צריך לחזור אחורה, להעביר את הכדור לבלם. זה בדיוק מה שקורה. לנהל את המשחק, זאת אומרת במסירות. צריך לשלוט בכדור, צריך שהבלמים ישלטו בכדור. הם השחקנים, אתה יודע, הם בעצם המקבילים לקשרים אחוריים בכדורגל רגיל. הם אלה שצריכים לנווט את המשחק. התמונה כולה רועדת בהתרגשות מהדאבל פאס הקודם שראינו. יש לנו קצת בעיות, אתה יודע, גם במונטנגרו גרשו, לא רק אצלנו. גם שם יש גשם, בינתיים יש עבירה שנעשית על ודים בולוחן. הדרה. עבירה טובה בסך הכל. מנעה פה מצב של כניסה לתוך הרחבה. מבקשים להחליף את הכדור, אין בו אוויר? אין אוויר, כבר נגמר לו אוויר לכדור אחרי 6 דקות כמעט. כמו שאתה רואה, היציאים מלאים עד 0 מקום. לא, דווקא במשחק של מונטנגרו, המשחק הראשון, ראינו 2,500, כן, זה בבית שלהם. מי שנשאר זה אלה שנרדמו במשחק של מונטנגרו, ועכשיו הם מוצאים את עצמם במשחק של ישראל, ככה זה נראה. או שזה הנבחרת הבאה שם, אתה תופסת קצת את ה... זה גם יכול להיות. הנה הבעיטה של יפוריאנו. ניגש אל הכדור האיש הזה, לא מצליח לעבור את החומה, חומה של איש אחד אמנם, אבל לא מצליח לעבור גם אותו. תראה, לא בא ברצינות האמת שצפיתי במשחק של מונטנגרו, והיה ממש משחק לא רע, 3-2. כן. אחלה כדורגל, אחלה פתיחה. וגולים יפים, כן. בהחלט קצב קצת יותר מהיר ממה שאנחנו רואים עכשיו. ישראל מתרכזת בעיקר בהגנה. הנה עכשיו אולי הזדמנות של ודים בולוחן שעדיין עם הכדור אבל לא מצליח לעבור וזוכה בכדור קרן. כן, אז בזמן שהתקלות תוקנו אנחנו ראינו את מולדובה עולה ל-1-0 על נבחרת ישראל לצערנו הרב. תכף אנחנו גם נראה את השער של נבחרת מולדובה, אבל המולדבים לחצו אך כל המחצית על השער של ישראל והצליחו בסופו של דבר גם לכבוש. כן, אנחנו רואים פה את התקציר, תראה, והנה גם השער. הפער סך הכל די גדול. אנחנו רואים גם בתקציר, ראינו את זה גם בדקות הראשונות שאותן כן ראינו, וגם אנחנו רואים את זה בתקציר בצורה די ברורה. מולדבים
מגיעים ליותר מצבים, והמצבים של הנבחרת שלהם בדרך כלל ממהלכים קבוצתיים. בנבחרת שלנו כל הבעיטות היו או הוצאת חוץ, או בעיטה מרחוק, או כדור ארוך. לא מתוכנן, בקיצור. בדיוק. עושה רושם שהנבחרת המולדבית, אולי נבחרת הכי חזקה שראינו היום, משחקת מאוד מאוד יפה, בנגיעה, מתפרסת לצדדים, עושה ממש מהלכים שאנחנו רגילים לראות בכדורגל רגיל, כמובן שהכל בהילוך מהיר. הנבחרת שלנו צריכה קצת לצאת מההלם שהיא שרויה בו למן הדקות הראשונות. שוב, לא ראינו את החצי השני של המחצית הראשונה, אבל בהחלט על פי התקציר עושה רושם שזה לא נראה טוב מדי. 1-0 למולדובה. תקווה שמשהו יקרה במחצית השנייה שיגרום לשחקנים לזוז בצורה אחרת. שוב, אנחנו שנה שעברה ראינו חלק מאותם שחקנים וראינו את הנבחרת הזאת עושה דברים קצת אחרת. בוודאי שבמדינת הכדורגל אנחנו רואים לפעמים דברים אחרים לגמרי. נקווה שזה לא מבשר על מה שיהיה לנו במשחקים גם מחר וגם מחרתיים. אבל יהיה בלתי אפשרי כמעט לשוב במצב כזה כשיש שתי נבחרות שהן באותו בית כבר ביתרון היחס של 3 נקודות. בכל אופן אנחנו... בלתי אפשרי זה קצת מוגזם, משחק אחד מתוך 3, רק התחיל. ראינו הרבה דברים מאוד... כשאתה מתחיל לא טוב זה יכול גם להשפיע עליך על ההמשך. כן, אבל אנחנו ראינו שוב במונדיאל, שזו שיטה די דומה, ראינו נבחרת ספרד מפסידה במשחק הראשון וזוכה, או שזה היה ביורו בעצם, אבל לא משנה, ראינו דברים מעולם, היו דברים בכדורגל, וגם בכדורגל הזה אפשר לראות את הדברים האלה, גם במיני יורו. כן, אז אנחנו נצא לעוד הפסקה ממש קצרה, ואז אנחנו נשוב, בתקווה שנחזור למחצית השנייה, נחזור, לא יהיו תקלות, אנחנו מבטיחים. תמונה יציבה.